היי חברים, היום הבאתי לכם מתכון לפיתות ביתיות מושלמות, מטריפות וקלות להכנה. המתכון הזה מושלם לכל מי שאוהב להכין ולהתעסק עם בצק, ובמיוחד לראות את הפיתות תופחות בתנור ושנוצר להם הכיס אוויר הזה. אני מכינה אותן הכי פשוט בתנור, אפשר גם להכין אותן בנינג'ה גריל או בסיר גריל או במחבת רגילה אפילו, והפיתות האלה פשוט רכות ועם ריח מדהים שאין דברים כאלה וישר אוכלים אחת בלי להרגיש. ורגע לפני שנתחיל למתכון, אם אתם אוהבים את הסרטונים שלי, מזמינה אתכם להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לדעת שעלה עוד סרטון. תודה חברים ובואו נתחיל. אז כמובן שנתחיל בהכנת הבצק לפיתות. אפשר להכין את הבצק או בקערת מיקסר עם וו לישה, או הכי פשוט ללוש בידיים 10 דקות במקום מיקסר אם אין לכם. אז בקערת המיקסר שמים חצי קילו של קמח, שזה יוצא 3.5 כוסות של קמח לבן. אני ניפיתי את הקמח מראש. מוסיפים כף אחת של שמרים יבשים וכף אחת של סוכר לבן. שמים גם חצי כף של מלח, וזה בסדר לשים את השמרים היבשים עם המלח. הבעיה נוצרת בין השמרים למלח רק כשמדובר בשמרים טריים. אז אין בעיה לשים את המלח והשמרים היבשים. מפעילים את המיקסר או מערבבים כחצי דקה לערבוב החומרים. מוסיפים אחרי זה בין 3/4 כוס לכוס ורבע של מים פושרים חמימים. הכוונה למים האלה זה פשוט מים קרים שמוסיפים להם קצת מים חמים. מתחילים, שימו לב, רק מ3/4 כוס של מים פושרים חמימים, ואם צריך מוסיפים בהדרגה את שאר המים. לא שמים ישר את כל המים. מפעילים את המיקסר עם וו לישה ללישה של 8 דקות עד 10 דקות. אם רואים שנשאר קמח בתחתית הקערה או שהבצק יבש, מוסיפים קצת כל פעם כף או 2 של מים עד שזה מסתדר והבצק נעים ורך מאוד. אחרי שהבצק מוכן, יוצרים מהבצק כדור עגול ומחזירים לקערה. משמנים את הבצק בכף אחת של שמן מסביב, ומכסים במגבת או בניילון נצמד להדפחה של שעה או שעתיים. בחורף ההדפחה היא בערך 2 או 3, תלוי בקור. ויש גם שיטה להדפחה בחורף, והיא לחמם תנור ריק בלי כלום בפנים, ל-100 מעלות, מצב רגיל או טורבו זה לא משנה, ל10 דקות. אחרי זה לכבות את התנור ולשים את הבצק בתנור החמים עד שהוא מכפיל את הנפח שלו. שימו לב, התנור בפנים צריך להיות בחום עדין מאוד ולא חם באמת. ככה הבצק יתפח ולא ייקח לו זמן בגלל הקור של החורף. ותכתבו לי בתגובות אם הכרתם את הטריק הזה ואם אתם עושים אותו גם בחורף. ותראו איך הבצק תפח יפה והוא מלא אוויר ובועות. לוקחים עכשיו נייר אפייה ומקמחים אותו בקצת קמח. אפשר לעבוד גם ישירות על השיש. מוצאים את הבצק מהקערה ומניחים את הבצק על הקמח. מקמחים את הבצק ויוצרים ממנו כדור עגול, וככה יוצא לו גם כל האוויר. עכשיו מחלקים את הבצק לבין 6 כדורים עד 10 כדורים, תלוי בגודל של הפיתות שאתם רוצים. כל כדור כזה הוא בעצם פיתה אחת. אפשר פשוט לפי העין לחלק את הבצק, או שמי שרוצה מתכון מדויק להשתמש במשקל מטבח, ואז כל כדור הוא כ-110 גרם. לוקחים כל חתיכת בצק ויוצרים ממנה כדור עגול וחלק, ככה גם הפיתה תצא חלקה וייווצר לנו הכיס אוויר. לוקחים בעצם כל חתיכה ומכניסים את הקצוות כלפי מטה, ואז כשהופכים הכדור יוצא עגול וחלק. אחרי זה מכדררים קצת עם שורש כף היד את הכדור על השיש, ויש כדור פשוט מושלם. מניחים את כל הכדורים על נייר אפייה או תבנית ומכסים במגבת להדפחה של חצי שעה בקיץ או שעה בחורף, או פשוט עד שהכדורים כפולים בגודל. אחרי שהם תפחו, לוקחים כל כדור ושמים על משטח עבודה קצת קמח. מקמחים את הבצק משני הצדדים, ועם מערוך מרדדים לפיתה לא דקה, שהיא תהיה קצת שמנמנה ושיהיה לה נפח, והכיס בעצם ייווצר באפייה.
תוודאו שאין יותר מדי קמח מלמטה או מלמעלה, ואם יש תנפו כזה עם הידיים, ואז שמים בצד על נייר אפייה או תבנית לתפיחה נוספת. קודם כל מכינים את כל הפיתות ואז נותנים להם מנוחה של רבע שעה. 10 דקות לפני הסיום תפיחה שלהם, כלומר 5 דקות אחרי התחלת התפיחה, מחממים תנור מצב טורבו 230 עד 250 מעלות, תלוי אם התנור שלכם מגיע למעלות האלה. שימו לב, עכשיו מניחים בזמן החימום של התנור תבנית תנור הפוכה בשליש התחתון של התנור ולא באמצע התנור. בעצם התבנית ההפוכה מתחממת גם עם התנור ב10 דקות האלו, ונוצר לנו כמו טבון, והתבנית ההפוכה היא כמו מגש שאפשר להניח מעל. אז מחממים ככה את התנור 10 דקות עם התבנית ההפוכה. כשהפיתות הפכו, מכניסים אותם לתנור עם הנייר אפייה, כל פעם 2 או 3 פיתות ביחד אם נכנס לכם בנייר אפייה. עכשיו עופים בתנור 3 דקות, או עד שנוצר כיס אוויר והן תפחו. זה יכול לקחת גם 5 דקות, או אפילו פחות או יותר. פשוט עד שנהיה להם כיס אוויר והן תופחות. שימו לב שאחרי דקה של אפייה כבר אפשר לנתק את הפיתות מהנייר אפייה ולהשאיר רק את הפיתות בלי הנייר אפייה, ככה הן מקבלות את החום של התבנית עצמה. ואיך שלפיתות נוצר הכיס אוויר ויש להן צבע גם זהוב, מוציאים אותן מהתנור וישר מכסים אותן במגבת מטבח נקייה. אחרת הפיתות מתייבשות. משאירים אותן ככה מכוסות במגבת היטב עד שהן מתקררות, אחרת הן מתקשות וחבל. ואפשר כמובן להכין אותן כמו שאמרתי, בנינג'ה גריל או בטוסטר אובן או בסיר גריל. והפיתות המושלמות שלנו מוכנות, יש להן ריח בכל הבית של מאפייה אמיתית, ויש להן טעם מנצח, אתם לא מבינים כמה טעימות הן. פשוט לא מהעולם הזה. אז רוצו להכין, ואני מחכה לכם בתגובות לשמוע מה יהיו התגובות של המשפחה, כי אני בטוחה שיתעלפו מהטעם וגם מהריח. תודה חברים שצפיתם, ואם אהבתם תלחצו לייק ותשתפו את הסרטון, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי חברים!